יום השישי באוגוסט, יום הטלת הפצצה להירושימה. אנחנו מפגינים פה למען מזרח תיכון חופשי מנשק השמדה המוני, מסגרת הכור בדימונה, למניעת מלחמה עם איראן, שתוצאותיה יכול להיות קטסטרופליות, ולמזרח תיכון יותר שפוי. בלי מנהיגים מטורפים או על סף הטירוף כמו נתניהו וברק שיכולים להביא אותנו לאבדון. כן, היום הוא יום השנה להטלת הפצצה על הירושימה. היום לפני 67 שנים הוטלה הפצצה על הירושימה. יש רק דרך אחת לוודא שהירושימה ונגסקי לא יקרו שוב. הדרך שלנו להגיע למצב שבו אנחנו בטוחים שהירושימה ונגסקי לא יקרו שוב, הוא הדרך של פירוק העולם מנשק להשמדה המונית. וכן, זה אפשרי. 23,000 פצצות אטום יש היום בעולם, אבל מחזיקות אותם רק 9 מדינות. לא מספרים לנו שבמשך שנים, שמשנת 1995, באמנה לאי-הפצת נשק גרעיני, הוחלט על מזרח תיכון נקי מנשק גרעיני. לא מספרים לנו שב-2010, כדי להפוך את השיחות האלה לקלות יותר עבור ישראל, שינו את הנוסח מנשק גרעיני לנשק להשמדה המונית, אותו יש לכל המדינות כמעט במזרח התיכון. עשו את זה בהסכמת המדינות הערביות, בהסכמת איראן, כדי שישראל תצטרף לשולחן הדיונים. לא מספרים לנו שבדצמבר 2012, אחרי עשרות שנים של דיונים, השיחות האלה קורות. בעוד חודשים ספורים בהלסינקי ישבו מדינות המזרח התיכון ואיראן, אבל ישראל העדיפה לענות ברטוריקה של מלחמה במקום לנסות שיחות. אף אחד לא צריך לפחד משיחות יותר מאשר לפחד ממלחמה. הפחד משיחות מוביל את המנהיגים שלנו לרטוריקה שתוביל את כולנו לאבדון. אנחנו היום עומדים בצומת שבה אנחנו צריכים להחליט האם אנחנו בעד מזרח תיכון נקי מנשק להשמדה המונית, או האם אנחנו רוצים מרוץ חימוש כולל במזרח התיכון, ואלו תהיו התוצאות אם ישראל לא תצטרף לשיחות. אנחנו כאן כדי לדרוש. כן לשיחות, לא למלחמה. Don't bomb talk. תודה רבה.